دلی بای ولی بالا خالا ما اسرائیل لخیم ولی اسلام What is the parsha, please? Toldot. Toldot. Okay, just want to make sure everybody's on the same page. The top of the bundle. Top and top. It's a baruch. Good bonus. Oh, thank you. I'm ready. Yeah. Call me up. Okay. Yamod. Yaakov. Mendel. Mendel. Ben Aryalev. Ben Aryalev HaKohen Bechavod. ואחרון פליטתנו ואלה כל המוס שלכנו רחמים לארצומנו מר אמן הכל עבוד אלינו ותנו כבוד לתורה כהן כרב ואתם הדבקים באדוני אתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום Baruch Hu Es Adonai Havorah Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Olam Asher Bachamani Mikol Amim and Asalano Asor So Baruch Ata Adonai Baruch Torah Amen Velat Oladot Yisrael Ben Abraham Abraham הולדת ישחוק, וישחוק בן 40 שנה, וגחדו את רבקו, בת בתואלו הרמי, מפת בן ארום, אחת, לא בנו הרמי, לא לאישו, ויעתר ישחוק לאדנו, לנוחך. ישתו כי אגורו היא ויעודר לו אדנוי ותהריבקו ישתו ויתרוססו הבונים בגרבו ותאמר אם כן לא מוזאו נוחי ותלך לדרוש את אדנוי. ברוך אתה אדנוי, אלוהינו מלך עולם, אשר נשא לנו תורה שמח, וחיי עולם לך בשלחנו. ברוך אתה אדנוי, נשאנו תורה. אמן, חזק וברוך. יעמוד בכבוד אהרון בן יוסף אהרון בן יוסף בכבוד הלוי. הלוי, אה? איפה? לא יודע איפה. נעצור אותך.
ברוך ה' המבורך, ברוך ה' המבורך לעולם ועד, ברוך אתה ה' אלוהינו, מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה ה' נותן התורה. אמן. ויאמר אדוני לה, שני גויים בבטנך ושני לאומים ממעייך ייפרדו, ולאום מלאום יאמץ ורב יעבוד צעיר, וימלאו ימיה ללדת, והנה תומים בבטנה, ויצא הראשון אדמוני כולו כאדרת שיער, ויקראו שמו עשיו, ואחרי כן יצא אחיו, וידו אוחזת בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב, ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו את אותו תורת אמת, וחיי עולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יעמוד שלישי אלימלך אשר בן מנחם מנדל, בכבוד. בכבוד. ברוך הוא עשה אדוני המבורך. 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 יושב אוהלים, ויבשחוק עד עשב כסיד בפיו, ורבקה הבת את יעקב, ויוצאת יעקב נוזית, ויבוא עשב מן הסודה, והוא עויף. ויאמר עשב אל יעקב, אל עיתני נא מן הודם הודם הזה, כי עויף אנוכי, על כן גורש עמו אדום. ויאמר יעקב, מכרוך היום את בחורותך לי. ויאמר עשב, הנה אנוכי הולך למות, ולא מוצא לי בחורו. ויאמר יעקב, ישתבע לי כיום, וישתבע לו, וימכור את בחורתו ליעקב. ויעקב נותן לעשב לחם ונוזית עדשים, ויאכל ויש, ויקום וילך, ויבץ עשב את הבכורו, ויראבורס מן לבדורו ראשון, אשר היה בימי אברהם, וילך ישחוק על אבי מלך מלך פלשתים ג'רורו, וירא לו בדנוי, ויאמר אל תרד מצרימו, שכון בורס אשר אומר אל אחו, ג'ור באורס הזאת, והיה עמכו ואבורך הכו, כי לכו ולזרעכו, אתן את כל הורסות
הועל וגמדי דשב והגימודי דשבו אשר נשבעתי לאברהם אביך והרביתי את זרעך ככוכבי השמיים ונודעתי לזרעך את כל הארצות הועל ויתבורכו בזרעך כל ג'וי הורס אגב אשר שום אברהם בגולי וישמור משמרתי מצוותי חוקותי ותורותי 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 בעברית ותורותי תורותי ותורותו אשר שום אברהם בגולי וישמור משמרתי מצוותי חוקותי ותורותי צעק וברוך ברוך אתה יום הילדים החולם אשר נעשם אותו אסמס וחיי למות אבסוכנו ברוך אתה אדוני נוסעים התורה אמן יסקדה ויסקדה שמירה ואהב יום איך מחוסי וחייכון וביום איכון וחיי דחבי ישראל בעגלו זמן קריבים